לפני 3 ימים נערכה מסיבת העיתונאים החגיגית של נתניהו שכולנו צפינו בה, וכמו כל יצירה טלוויזיונית בדיונית גדולה, אתמול קיבלנו גם את גרסת המאחורי הקלעים. וואו, איזה מרחק זה, השתגעתם, מה זה? תתקרב, מה זה? סגור את הדלת, תסגרו את הקירור, מיד. אבל הם לא סגרו את הקירור, ולכן נתניהו נאלץ לעבור ניתוח ולהיות מאושפז יומיים בגלל שפעת מזגנים. זה לפחות מה שהדובר שלו אמר. אבל עזבו, עזבו, החזרה הגנרלית מתחילה. אני מבקש לשבח, מה זה ההד הזה? זה דודי אמסלם, חוזר על כל דבר שאתה אומר. זה רפלקס, תתעלם, תמשיך בחזרה. איך התמונה? איך הם ישמעו את זה, לא? ישמעו, ישמעו את זה. סגור את האווילון, מה קורה לך? רואים את זה? לא, אווילון כשלא יראו. חייבים לסגור את האווילון. אסור שהקהל יראה את השחקן לפני תחילת ההצגה. אפילו אם הם ראו את ההצגה הזאת כבר 1,000 פעם. קדימה, בוא תתחיל במונולוג. אזרחי ישראל, ערב טוב. למה אזרחי, למה ערב טוב? כי הם ניסו את השורה דוכיפות העולם בין 4 מרהיב, אבל זה הרגיש פחות מתאים, אז הלכו על אזרחי ישראל ערב טוב. מצטרף אלינו כתבנו אמיר גליקמן. ערב טוב, אמיר. למה ערב טוב? למה אמיר? זה השם שלך. מה זה? מה זה ההד הזה? זה אני. אז אתה יכול לסגור את הקירור? אנחנו לא באותו חדר. אמיר, בוא, תהיה איתי. מה נתניהו רוצה? מה הבעיה באזרחי ישראל ערב טוב? איפה להתחיל? יש מלא בעיות. קודם כל, אזרחי. מה הבעיה באזרחי? אזרחי עלו ליצור את הרושם שיש להם זכויות. באמת יש לנו זכויות. אתה רואה, הפייק ניוז הזה כבר מתפשט. לא הבנתי. אז איך נתניהו רוצה לקרוא לאנשים שגרים פה? נתינים שלו? נתינים זה עדיין קצת יותר זכויות ממה שנתניהו היה רוצה. כאילו, המלך יכול לשכב עם אשתו של נתין רק בליל החתונה. מה הקטע עם זה, נכון? באמת בעיה. אז במקום אזרחי, מה רוצה להגיד? כרגע זה בבדיקה למי ממשפחת פרוקי הרגליים יש הכי פחות זכויות, ובפעם הבאה הלכו על זה. או אולי פשוט סמוכתה על המצלמה. להראות דומיננטיות, להזכיר לנו שנתניהו לא עובד אצלנו. הוא כן עובד אצלנו, הוא ראש ממשלת ישראל. פה נמצאת הבעיה השנייה. ישראל, קצת חסר מעוף, לא? מה זאת אומרת? איש ברמתו של נתניהו, בליגה אחרת, כמו, ישראל זה קטן, זה בן אדם שהציעו לו להיות שר האוצר של איטליה, שהיה יכול להיות נשיא ארצות הברית אם האנגלית שלו לא הייתה טובה מדי. מה לעשות? הוא תקוע איתנו בישראל. אפשר לפחות לקרוא למדינה בשם יותר אטרקטיבי. הרפובליקה העממית של נתניהו, בוסניה הרצגוביבי, אורוגוואי, וואי, וואי, איך אני שמח שביבי ראש הממשלה שלי. וזה סתם מה שעלה לי עכשיו בשלוף. טוב, עזוב עכשיו את אזרחי ישראל. אפשר פשוט להתחיל בערב טוב. מה לא בסדר בערב טוב? נתניהו צריך לאחל לאנשים ערב טוב? הם חיים במדינה שהוא ראש הממשלה שלה, ברור שהערב הוא טוב. הבוקר הוא טוב, הצהריים מדהימים, כי אז יאיר מצטרף, הלילה טוב. איך מישהו יכול בכלל להעז לחשוב אחרת? אבל ככה פונים לאנשים, זה פשוט נימוס בסיסי. יש לו בעיה עם ערב טוב, איך הוא רוצה להתחיל את הנאום שלו? בחנו כל מיני אופציות לשורות פתיחה לנאום. מה קורה לוזרים? Are you ready to rumble? Welcome to the jungle? הנה באה רכבת המשילות, כולם לעלות, טוטוט! נראה לי קצת פחות מתאים. כן, עם Welcome to the jungle העניין של זכויות יוצרים, אז ירדו מזה. מה עם Live from Jerusalem, it's Saturday night! לא רעיון טוב לפתוח באנגלית, הוא יאבד את הביביסטימה להתחלה. צודק. הוא גם חשב לפתוח עם הקאץ' פרייז של דודו טופז. אין לי זמן? אם אני הולך לכלא, אני מתאבד. אמיר, באמת, אלה הדברים שראש הממשלה שלנו עסוק בהם, התמונה והסאונד, ולהגיד ערב טוב או לא להגיד ערב טוב, הוא כולו צורה, בלי תוכן. נכון. הבן אדם רוצה שהנאום יצא טוב, הוא פשוט פרפקציוניסט, שזה גם פטריוטי, כי יש לזה את המילה ציוני בפנים, ואת המילה פרף, שזה... זה מין רעש כזה שניסים וטורי עושה כשהוא רעב. פרף! פרף! ממש, פרפקציוניסט. איפה היה כל הפרפקציוניזם הזה בשבעה באוקטובר, או באסון מירון, או במנהרת הכותל, או כמעט בכל דבר שנתניהו ניסה לעשות, כל כך הרבה טעויות היו שם, טעויות קצת יותר גדולות מערב טוב או לא ערב טוב. יור, מה היית מעדיף? ראש ממשלה שמונע אסון בסדר גודל היסטורי, או ראש ממשלה שמדבר על המלחמה שנגרמה כתוצאה מהאסון הזה עם תאורה מושלמת. הראשון, הראשון אני מעדיף. אתה מבין? זאת הבעיה עם נתניהו. הוא כל כך מתעסק בנראות של הכל, באיפור, בתסרוקת, בצילום, בלהיראות חזק ובשליטה, אבל הוא לא חזק ולא בשליטה. הוא אפילו לא הצליח לשמור על החזרה הגנרלית שלו פרטית. כן, זאת באמת פשלה שלו, וכולם ראו אותה. אבל במשרד ראש הממשלה הסיקו את המסקנות. כן? בפעם הבאה הם יעשו חזרה על הפשלה, כדי שזה יצלם יותר טוב. אחלה. יופי של מסקנות. תודה רבה לך, אמיר גליקמן. בשמחה.